אני רוצה לדבר אל אשר, שהוא בן 28 ויש לו 5 ילדים, והם גרים בדירה זהירה וצפופה בירושלים, קופסת גפרורים עם קירות, והוא ער בלילות כי הוא לומד תורה, ומדי פעם הוא עושה הפסקה והולך בגרביים כדי לא להעיר את הילדים, והוא מסתכל עליהם ישנים. וילדים תמיד נראים יותר קטנים כשהם ישנים. והוא שואל את עצמו את השאלה שכל אחד מאיתנו, כל אדם שיש לו ילדים, שואל את עצמו. איך אני יכול לסדר להם חיים טובים יותר משלי? הוא אומר לעצמו, אני מוכן להפוך את העולם בשביל הילדים שלי, אבל איך אני אעשה את זה? אני רוצה לדבר אל חיים מבני ברק, שהוא בן 16, שהוא בן טוב, הוא ילד טוב, הוא מוכשר במתמטיקה. יש לו אח גדול שהוא טוב יותר ממנו בלימוד תורה, אבל חיים יודע לעשות חישובים בראש, מאז שהוא היה קטן הוא היה טוב בזה. והוא לא מבין למה הקדוש ברוך הוא נתן לו את היכולת הזו, אם הוא לא יכול להשתמש בה. לימוד תורה, וזה החלק הנפלא שבלימוד תורה. הוא מחדד את המוח והוא מלמד אותנו להבדיל בין אמת לשקר, בין שחור ללבן, בין מה שאומרים לנו לבין מה שקורה באמת. וכל אדם שעבר את ההכשרה המופלאה הזו צריכה להיות בו, מוכרחה להיות בו היכולת להבין שסתם מנסים להפחיד אתכם. מה שקורה באמת אינו מה שאומרים לכם שקורה. מה שקורה באמת אינו התקפה על עולם התורה. מה שקורה באמת אינו ניסיון לערער את יסודות עולמכם. אין לאף אחד מאיתנו רצון חס וחלילה לכפות עליכם את החילוניות או את הגרסה שלנו לישראליות. המדינה הזו הוקמה כדי שיהודים יוכלו להיות יהודים ולחיות כיהודים בלי לפחד מאף אחד. מה שקורה באמת הוא שאי אפשר להמשיך ככה. כשהסדר תורתו אומנותו נקבע ב-1948, הוא כלל 400 בחורי ישיבות מכלל הציבור הישראלי. היום כולל הציבור החרדי כ-800,000 בני אדם. כל ילד שלישי בארץ לומד בחינוך החרדי. 10% מכל מחזור גיוס הם חרדים שלא התגייסו, וכשאלו המספרים, אי אפשר להמשיך ככה. ציבור כל כך גדול לא יכול לעמוד מן הצד ולהגיד לעצמו שהמדינה היא לא הבעיה שלו. אני רוצה להגיד לאשר ולחיים ולכל צעיר חרדי במדינת ישראל. אם סוריה מתפוררת ואלפי מחבלים של אל-קאידה מסתובבים ליד הגבול הצפוני שלנו, זה קורה גם לכם. ואנחנו זקוקים גם לכם שם עם נשק ביד, מגינים על חיינו ועל חייכם. אם איראן מפתחת פצצה גרעינית, זה קורה גם לכם. אם מחר חלילה תפרוץ כאן האינטיפאדה השלישית ויהיו גלי טרור כפי שהיו בעבר, זה קורה גם לכם. ואתם יודעים כמוני שהמחבלים לא מפרידים ולא מבדילים בינינו. הם לא עושים את ההפרדה. הם לא חושבים שאתם יותר יהודים או פחות יהודים מאיתנו. כולנו נראים להם אותו דבר. זה קורה גם לכם ואנחנו זקוקים לכם.